בשעת בוקר מאוחרת הזיקו אותנו פעילים חברתיים משכונת אבו כביר לראות איך טרקטור הורס את הבית של ארז ברון, תושב השכונה. מה עשו פה? באו לבחור, הוא בשכרו קצת לא טוב, הוא לא מבין במשפטים, הוא בודד, והם ניצלו את המצב. הם ניצלו ממש את המצב וזרקו את הבחור לרחוב. איך זה יכול להיות פה במדינה הזאת? איפה הוא עכשיו? לא יודע, הבחור נעלם. הוא לא יזיק לעצמו. הוא לא יזיק באמת לעצמו. לא שיזיק לעצמו או שיזיק למישהו אחר, אי אפשר לדעת. ארז! ארז פה באזור? זה היה הבית היחידי, אין לו איפה ללכת. אבנון, אם עכשיו אנחנו מחפש אותו בשביל שאנחנו רוצים לעזור לו... אין איפה למצוא אותו. איפה למצוא אותו? ארז! שעה ארוכה מחפשים את ארז. אין לו טלפון להתקשר אליו. החברים מטלפנים אחד לשני כדי לראות אצל מי הוא נמצא, ולבסוף מוצאים אותו מתבודד בחורשה שמאחורי השכונה וקוראים לו לבוא. היי. יום קשה, אה? לא, זה כבר 125 ככה אני בחוץ. 125? מה זאת אומרת? לעשירי. 125 באוקטובר? כן, אני יושן כאן ביער. ביער אתה ישן? כן, יושן פה, יושן שם. והיום, למה אתה לא ישנת בבית עד עכשיו? כי פינו אותי מכאן, ב-25 לעשירי. כאן היה מין סלון קטן, כאן זה היה החדר. היו בעצם חדר שינה וסלון? כן, קטן. וכאן היה עוד חצר עם אדמה. וזהו, זה מה שהיה. עמדת לראות שהורסים אותו או שלא... לא, לא יכולתי. לא יכולת? למה? כי כל בלב, שחקו היית כאן 20 שנה. אני עברתי הרבה בחיים. החיים עושים אותך אופטימי. להיות חזק עם עצמך. איך אתה שומר על אופטימיות ביום כזה? זהו, שאני חושב על דברים טובים. למשל, על מה אתה חושב? אולי, אני יודע, יהיה טוב, אני אומר. אז זה גם, זה מה שמרזיק אותי.